קריאטורס כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים קינוח מהחלומות. מחורי השוקולד, אני ממש מקווה שאתם כאן עכשיו. היום נכין כוסות בראוניס במילוי רוטב קרמל מלוח נשפך וטופיפי. מתכון פשוט פשוט שאפילו לא צריך מיקסר. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקר אנמיס 200 גרם שוקולד מריר עם 150 גרם חמאה במיקרו כדקה וחצי עד להמסה מלאה. נערבב היטב עד לאיחוד. נוסיף 3/4 כוס סוכר וקורת מלח, 3 ביצים ונערבב. נוסיף 2 כפות קקאו, 3/4 כוס קמח ונערבב ממש מעט רק עד לאיחוד. נעביר את התערובת שלנו לתבניות קאפקייק אישיות עד 3/4 מהגובה. שימו לב שזה לא עולה, זה אמור להישאר בגובה שמזקתם. מכניסים לתנור 170 מעלות כ-20 דקות. מיד לאחר האפייה ניקח את הבראוניז החם שלנו, נניח מעל ניילון נצמד, ובעזרת כוס קטנה נדחוף את הבראוניז פנימה, שיבצר לנו שקע. כזה. נקרר את הבראוניז במקרר ונכין את הקרמל. בסיר נשים חצי כוס סוכר חום דמררה, חצי כוס סוכר חום כהה, שתי כפות מייפל, ועל אש בינונית נבשל עד שהסוכר מעט נמס, לא לגמרי. שימו לב, זה נראה כך. נוסיף חצי כפית מלח ו-100 מיל שמנת מתוקה שחיממתי מעט לפני שהוספתי לסוכר. נערבב היטב עד שהסוכר נמס לגמרי בתוך השמנת, ואז נוסיף 30 גרם חמאה ונערבב שוב עד להמסה מלאה. נקרר את הקרמל לטמפרטורת החדר. לאחר שהבראוני שלנו יתקרר, נקלף את התבניות בצורה כזו, אפשר להיעזר במספריים, וקבלו איזה בראוניז מושלם חלק עם חור באמצע. אני אוהבת לעשות את זה ממש אסתטי, אז אני טובלת בשוקולד מריר מומס כדי שזה יהיה יפה יותר. כמובן שזה לא חובה. נניח על צלחת ההגשה ונמלא בקרמל שלנו שנשאר בטמפרטורת החדר. אני אוהבת לרסס מעט בספרי זהב, זה פשוט מושלם. נוסיף מעל טופיפי וטדאם! קבלו את היופי המושלם הזה. ככה זה נראה מבפנים, רצוי לחמם 10 שניות במיקרו לפני ההגשה. זה מה שנקרא יופי טהור. את הדבר המושלם במגרה הזה שומרים במקרר ולפני ההגשה מחממים 10-20 שניות במיקרו. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכונים הייתם רוצים לראות כאן לחופש הגדול. אגב, שתהיה לכם חופשה מוש מוש מושלמת. ונעבור למבחן הטעימה, אני מהמחורות שוקולד. בואו נראה מה קורה פה. טגדגדם. וואו. וואו, וואו, ביס. תקשיבו. לא, לא, זה לא אמיתי הדבר הזה. חובה, חובה להכין. עוד ביס. וואו. וואו.